יבנה, מוצאי שבת קודש, חג פורים שמח, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. קהל קדוש, פעם ראשונה שלי שאני עושה שיעור מיד אחרי המגילה, זו פעם ראשונה. חשוב לי גם לציין למה אני עושה את השיעור הזה. בדרך כלל ביום כזה אחרי המגילה כולם הולכים מתארגנים לפורים, יש חלק שעושים גם סעודה, שהיא לא סעודת פורים דרך אגב. סעודת פורים זה רק מחר. רק ביום של פורים מתקיימים כל המצוות. היום בערב, לא. היום בערב המצווה היחידה זה קריאת מגילה של ערבית. מחר, אחרי קריאת המגילה, מיד עושים מתנות לאביונים, משלוח מנות, את הסעודה והמשתה וכו', מחצת השקל וכו' וכו' וכו', זה מחר. אז אני בדרך כלל יום כזה מתארגן, אבל היום יש לנו אישה מאוד יקרה ללבנו, צדקת, שאנחנו אוהבים אותה אהבה גדולה, אני, ילדיי, אשתי, כולם, הרבנית מזל לניאדו, שהיום זה היורצייט של בעלה, והוא נפטר ממש ביום הפורים, לפני כמה שנים, 4-5 שנים, ויש אישה מאוד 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 יקרה ברמה ש... אם יצאתי מיד אחרי המגילה ומוצא שבת לשיעור, סימן שהיא מאוד יקרה לנו. אז באמת השיעור הזה ככה מוקדש, נתרם, הכל, לעילוי נשמת בעלה, המנוח שהיה איש יקר, צדיק, איש חסד, איש של מתן בסתר, איש של אהבת ישראל, איש של אהבת תורה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אברהם בן מזל, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, קצת נחלק את השיעור הזה לכמה חלקים. כמובן נדבר על קצת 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 מסקנות, קצת הבנות מהמגילה שקראנו. אבל שאלה שמתקשרת קצת לרבנית מזל, המזמינה של הערב, שאלה שנשאלתי השבוע, ושאלה שמאוד מאוד דומה לסיטואציה שלה, לא שהיא רוצה לצאת לשידוחים, אבל אתם יכולים לשמוע השאלה. הרבנית מזל שתחיה, היא תהיה בקרוב 75, אם אני לא טועה, 74-75. הגיעה אליי אישה, תקשיבו לשאלה, שלום צדיק. הגיעה אליי אישה השבוע, מה זה בן פורת יוסף צדקת? מה זה צדקת? עם יראת שמיים, ממש. והאישה הזו, בת 69, והיא אוהבת את השיעורים שלי, כבר איזה 7 שנים, שומעת את השיעורים שלי. והיא, שתהיה בריאה, יש לה 5 ילדים, 3 בנים ושתי בנות. והיא באמת, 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 אני אומר לכם, על פניו רואים צדקת, אמיתית. והיא שאלה אותי שאלה כזו. היא לא אמרה לי מי, אבל היא אמרה לי שכאן הילדים שלה ממש לוחצים עליה, לא להישאר לבד. להתחתן עוד פעם. ואמרה לי שהיא לא רוצה. היא לא רוצה. אם בעלה מגיל 16, התחתנו בגיל שהיא הייתה 18 בדיוק, יומיים אחרי יום הולדת שלה, והיא כבר כמה שנים אלמנה מגיל 63, כבר איזה 6 שנים, ואיך שהיא התאלמנה התחילה לשמוע את השיעורים שלי, והיא אומרת שבסדר לה ככה, הכל בסדר, מה, לא רע לי. 45 שנה הייתי נשואה לגבר אחד. אני לא רוצה עוד גבר. אני רוצה למות עם הגבר הזה. היה ראשון ואחרון שלי. רוצה ככה למות, מה רע לי? אבל חלק מהילדים מלחיצים אותה שהיא תתחתן. מה אתה אומר? רבנו, מה היית אומר לה? אבל חלק מהילדים לוחצים עליה, אם את תתחתני, אמרתי, תראי, אולי הם לא רוצים לקחת את העול הזה של לדאוג לך, אולי אומרים, אבוא גבר, ידאג לך, יטפל בך, אני יודע מה, אני הילדים, הילדים של היום, אפשר לדעת כבר מה האינטרס של כל אחד. מה הייתם עונים לה? היא הייתה כזאת באמת צדיקה, באמת נראה על פניו, היא אישה מאוד טובה. אמרתי, אני יכול לשאול אותך שתי שאלות. אמרה לי אפילו כמה שאתה רוצה. אמרתי לה, תראי, חס ושלום, חס ושלום, תתארי לך שהגבר שתכירי, הוא לא הגבר שהיה לך. אין משהו דומה. לא יעזור, כשם שפרצופיהם שונים, הם שונים, הוא שונה. את לא חושבת שאת תצטערי כל החיים שלך על המהלך הזה?
נגיד עכשיו ייקח את מישהו ונו, הוא יאהב את הילדים, לא יאהב את הילדים, יתחברו אליו, לא יתחברו אליו, את תאהבי אותו, לא תאהבי אותו, יהיה לך ברור. למה? הצעה שלי, זה לא שאת עכשיו איזה צעירה והתעלמן צעירה, את סבתא לילדים, אמרתי, אני כבר סבתא לנינים. אמרתי, נו מה עכשיו, זה זמן להביא גבר הביתה. מה את משוגעת? או אתם בקשים ממנו הצעת נישואים בקיסריה. לאן את רוצה להגיע? אמרתי, לא יודע, תקשיבי לי, מה רע לך? מה עם, עם הגברים שלי? ומה את ללדה, מה רע לך? תקשיבי לי, עצה שלי, אם אהבת אותו והיה לך בעל טוב והכל היה בסדר, תקשיבי לי, שישאר ראשון ואחרון. מי יודע כמה זמן נשאר לכל אחד מאיתנו? עכשיו תהני מהחיים, תפלי בילדים. את צריכה, את רוצה זוגיות? לא, אם חסר לך גבר, תגידי לי. לא, היא אומרת, זה לחץ שעושים לי. אמרתי לה, מה הפית? לא צריך. הרבנית הזאת, מזל, היא הייתה נשואה לאחד האנשים הכי יקרים שיש בעולם היהודי. בעלה, ממה שהיא מספרת, שהבן אדם היה בעלה, היה עושה מתן בסתר כל החיים. מתן בסתר, רק נותן בסתר ונותן ועושה ומה לא עושה. זה דבר ראשון. דבר שני, היה לו מידות מיוחדות, מידות טובות, היה לו סדר עדיפויות. היה כל בוקר, היה מתפלל לקדוש ברוך הוא, היה מסור לעבודה שלו. אפילו שלא היה לו מה לאכול ולשתות, תמיד היה אומר תודה. לא התגאה לעולם על אנשים, היה מפרגן לכולם. היה לו חשוב חינוך הילדים, הייתה תקופה היו גרים באיטליה, לא היה חינוך ילדים לעולם התורני, עזב את איטליה, עזב עסק, עזב הכל, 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 הכל. היה גבאי בית כנסת, עזב, אמר לו, עד הילדים שלי. הילדים שלי יקבלו רק חינוך תורני. ויש ישיבה שנקראת ישיבת כל יעקב, של מי שמכיר, הרב יהודה עדס. בעלה היה זה שאתרים לישיבה את כל מה שצריך לישיבה, כי הם היו לפני סגירה. אז הוא אתרים הלך, אמר, אני מוסר נפש, אני מתרים, כדי שהישיבה לא תיסגר. ושתדעו, היינו בבית שלה, יש לה בבית תמונות של כל הרבנים שהיו ישנים אצלה והיו אצלה בבית. מרן הרב עובדיה, הרב אבא שאול, הרב בן ציון, אבא שאול, מי לא? ברוך השם, וזכינו גם אנחנו למשפחה שלנו לישון אצלה בבית ולהיות אצלה בבית, והרחה אותנו כיד המלך. אז כשאני מסתכל על הטבע של הבן אדם הזה, אני אומר, אנחנו מגיעים לעיקר העיקרים, זה שהשיעור שלנו, אני מסתכל על המגילה. מה ההבדל בכל המגילה? שמתם לב, קראתם את המגילה. מה ההבדל בכל המגילה? היום קראנו את המגילה, מה ההבדל? בואו שנייה אחת ביחד, שנייה אחת נתחיל מאיזה משהו קטן. אני חייב לעבור איתכם, יש כאלה שלומדים את המגילה, יש כאלה שרק קוראים את המגילה. שימו לב לאיזה משהו, קצת רוצה לגעת אתכם, קצת להתפלפל איתכם בשיעור הזה על המגילה, שאולי רובנו קראנו, שמענו, חבל שלא למדנו. תראו מה כותבת הגמרא על מסכת מגילה ומה ואם רבותינו, הבאתי לכם גם קצת מהספר המתוק שקיבלתי, מאיזה צדיק, הרב יאמין הקדוש, הרב יעקב יאמין הקדוש, על מעשה תוקפו, כן, זה פסוק בפרק האחרון, לפני שנגמר המגילה בפרק י', ככה נקרא הספר, והוא מביא ככה, תקשיבו. והיא בימי החשברוש, הוא החשברוש, המלך מאודו ועד כוש וכו' וכו'. למה פעמיים החשברוש? למה לא פעם אחת? והיא בימי החשברוש, הבנו. למה והיא בימי החשברוש, הוא החשברוש? תכתוב לך בימי החשברוש או הוא החשברוש, למה פעמיים החשברוש? מי יודע להגיד לי? מה רוצה המגילה להראות לנו בפתיחת המגילה? איילו, שמה אתה אומר? מה זה ויהי בימי החשברוש? הוא החשברוש. שים לב, החשברוש הוא החשברוש. מה זה הוא החשברוש? החשברוש לא טוב בסיפור הזה. שמה? אוקיי. הוא גם היה לו מטרה להשמיד את העם היהודי. אנחנו נראה את זה בפנים למי שיודע למה את המגילה. הלאה, מה זה אבל? למה כפל המילה חשברוש? זו השאלה. למה אתה עושה לי כפל מילה לחשברוש? מי צריך פעמיים החשברוש? מי שמע איזה צדיק שאתה כותב אותו פעמיים? למה אתה כותב החשברוש פעמיים? בפסוק אחד, פתיחת המגילה, פסוק א', בפרק א', מגילה מונה 10 פרקים.
למה אתה מזכיר את שמו פעמיים אחשוורוש? אוקיי, בסדר. עדיין להזכיר אותו. בסדר, אז היית אומר, ויהי בימי המלך אחשוורוש. בסדר? זה מה שמביא, זה מה שמביא, ראיתי את אחד המפרשים, בן יעקב, מביא את זה. אז היית כותב, ויהי המלך אחשוורוש בימים, בימי המלך אחשוורוש, לא יודע, משהו כזה. למה? ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המלך? אומרת התורה, רוצה להראות לך את ההבדל בין יהודי לבין גוי. לבין אחשוורוש לבין מרדכי. אחשוורוש כולו מה היה? מלא בגאווה. ויהי בימי אחשוורוש, קודם כל תדעו את זה בימים שלי. הוא אחשוורוש, אני המלך. אני ראשון. אני אחשוורוש. קודם כל פה אתה רואה מידה בזויה שבאדם, והיא מידת הגאווה. הלאה, מה יש בתחילת המגילה? קראתם אותה היום, מה יש שם? משתה? מה אתם רואים הרבה? גשמיות או רוחניות? מה רואים בתחילת המגילה? גשמיות, מלא גשמיות, רוחן, מלא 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 גשם, גשם, גשם. כמה גשמיות אנחנו רואים. כמה רק גשם רואים. לעומת זה, מרדכי מה הוא? רוחניות. תפילה, שק, אפר, מתחבא בין הכלים, הולך בודק בחצר המלך לראות אחר אסתר. איש פשוט. הלאה, שימו לב, אמרנו, אנחנו רואים פה גאווה מול ענווה, רואים פה גשמיות מול רוחניות. שימו לב כמה מוזכר פה על כלי זהב וכלים וכלים ויין, מלכות, רב, כיד המלך, הלאה. שימו לב, כתוב עוד פעם. ביום השביעי כתוב לב המלך, ביין אמר, וכו' וכו' וכו'. כל הזמן מוזכר פה כמה סביבו אנשים, כמה הוא חזק, כמה יש לו תלמידים, כמה יש לו אוהבים, כמה יש סביבו. כל הזמן מוזכר, סריסים, כולם... כל הזמן אתה רואה את אחשוורוש, מה הוא מראה לך? אני יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, לא חסר לי, כולם סביבי, יש לי, לא חסר לי כלום, סעודות, כוסות של זהב, ארמונות, מה אין לי? לעומת מרדכי, לבד. לבד. מה ההבדל שרואים השלישי? רואים אחד שיש לו המון, מול אחד שיש לו רק את עצמו ואת השם יתברך. רואים את הגאווה מול הענווה, את הגשמיות מול רוחניות, ורואים את זה שמתעדר בכל הכבוד מסביבו, לבין זה שיש לו רק הקדוש ברוך הוא. הלאה, שימו לב איזה מתוקה המגילה שלנו. שימו לב. ויאמר המלך לחכמים יודע עיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודע דת ודין. מי זה אחשוורוש בעצם? מה אצלו לפני מה? שימו לב, ויאמר המלך לחכמים, יודע עיתים. מי אצלו היו חכמים? יודע עיתים. במי היה מאמין אחשוורוש? באלה שרואים עתיד. באלה שרואים את העתידות. אחשוורוש היה אחד שמאמין במה? בהלים ארורים. אנחנו בסוף המגילה, מה קראנו היום? שחס שלום, לא נאמין בכל מיני אלילים, שלא נאמין בכל מיני חיצוניים, שלא נאמין באף אחד. מי אחשוורוש? אחשוורוש היה מאמין במזלות וכשפים. הוא הרב שלו, מי היה? בטח איזה אחד פה, מי איזה כאן, איזה גאוותן כזה, כזה דרדסבא כזה מפרס. גאוותן שמדבר על כולם. לא חסר כאלה, גם בדורנו. שהתלמידים שלהם והקרובים שלהם, בדיוק כמוהם, מלאים בגאווה. ומי זה הרב שלהם? אומר להם עתידות. את עוד שבועיים בהיריון, עוד חודשיים תהיי בהיריון, עוד... אחשוורוש, גם ביבנה יש כאלה. הלאה, מי היה להבדיל מאחשוורוש, מי היה מרדכי? במי היה מאמין מרדכי? באלילים? בקורא, בקלפים ורואים בתיאודי? מי היה, במי היה מאמין מרדכי? בקדוש ברוך הוא. ראית איזה הבדלות? בין המלך הזה למלך הזה. בין זה לזה. בין הארור לברוך. תכף תראו משהו יפה במגילה. הלאה, זאת אומרת שאנחנו רואים הבדל בין מי זה אחשוורוש. תכף תדעו שאחשוורוש זה יכול להיות כל אחד מאיתנו. כי אם אתה מתגאה על מישהו, מה עכשיו אמרה הרב מזל? בחיים לא התגאה בעלי על אף אחד.
בחיים לא עשה דברים בגלוי. מרדכי הכל בסתר, הכל בשושו, הכל עם השם. זה מראה לך מה יש לי, כולם סביבי. בוא תראה מי אני, מה אני, כמה אני יודע, כמה כולם, כמה. היום יש רבנים, סליחה שאני אומר את זה פה. רק התחילו לדרוש, שנה, שנתיים, אהוב הקהל, מה קרה לכם? מה זה, מה זה התארים האלה? הגאון, החביב, האהוב, המקובל, מה זה מקובל? מרדכי, מה? לא היה אהוב, רבנו, לא היה בסדר, מרדכי. איך קראו לו? לא האהוב, לא אהוב הקהל, לא החביב, לא הגאון, לא אמר הדאטרה ולא אמר הדחרתה. מרדכי קראו לו פשוט, מרדכי היהודי. אין רבנו, אין מורנו, ואין עטרת תפוזנו. כלום, מרדכי היהודי. זה ההבדל בין נחש וראש, שרוצה להיות ראש, לבין מרדכי. שימו לב, במילה מרדכי, יש לך את האותיות רד. אחש וראש, רוצה להיות ראש, ומרדכי תמיד יורד לעם, רד, לא, לא, פשוט. לכן אתה צריך לזהות בן אדם. אם אין בו ענווה, סימן שיש בו גאווה. אם אין בו פשטות, סימן שיש בו יהירות. אם אין בו רחמים, סימן שיש בו אכזריות, פשוט. תכף תראו את זה בהמשך. הלאה, עוד טיפה הבדלים מצינו. כן, כל המהלך פה הוא מהלך מדהים. הלאה. טוב, תקשיבו עכשיו, אין פה ילדים, נכון? אין פה ילדים, לא, יש פה ילדים. בסדר, אנחנו נדלג על זה. נדלג על זה. מה אומר החשברוש? אומר, הנערה אשר תהיה טובה בעיניי, אני אקח אותה והיא תהיה תחת ושתי. ויטב הדבר בעיני המלך. עכשיו תענו לי. זאת אומרת שהחשברוש, לא מספיק לו אישה אחת, רוצה להביא עוד נשים. אז מה יש לו? תאווה. מרדכי שלוקח את אסתר, לשם מה לוקח אותה? לא, חס ושלום. לא. מרדכי שלקח את אסתר, לקח אותה לשם מצווה. היא הייתה ילדה יתומה, הוא גידל ילדה יתומה בבית. הוא לא עשה לשם תאווה. אחר כך במגילה אנחנו רואים שזה כבר הפכה מבת, אבל לא, לקח אותה כביתו. אומרת, תראה, כתוב במגילה שלקחה לבת. הוא לקח אותה לבת. זאת אומרת, מרדכי לא הייתה לו אישה, הוא לקח בת דודו, כן, כתוב במגילה, הוא לקח אותה לשם מה? תאווה או לא? תאווה? לא. החשברוש יש לו אישה ושתי, מה הוא רוצה עוד? עוד נשים, זאת אומרת, מה הוא מלא? תאווה. מפה אתה רואה עוד הבדל. ההבדל בין החשברוש לבין מרדכי, זה מלא בתאוות, רוצה תאוות, ומה התאווה הגדולה? כך אומרת הגמרא, הוא קצת, ושתי קצת הרגיזה אותו, לא בא, לא טוב בא, הנה מרה, ככה אני אביא כמה, לא במקומך, אל תשארי, אני אביא עוד. זה ההבדל בין ראש של החשברוש לבין מרדכי. הלאה. איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, איש ימיני. קודם כל אתה רואה שמי ששמאלני לקרוא דבר כזה קצת קשה לו. אתה רואה עכשיו איזה אחד, רגע לפני שיוצא לה, רגע שיוצא לה להפגנה בקפלן, היום היה ריק שם, לא יודע, כנראה כולם קראו מגילה, כנראה כולם עשו תשובה. אתה רואה, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש, פה הם היו מוחקים את זה, גודים, איש שמאלני, או שמאל מרכז, לא משנה, איש ימיני. ויש לי פה שאלה אליכם, למה היה צריך להזכיר? מי היה מרדכי? עד עכשיו, רגע, יבנה, אני אוהב אתכם, עד עכשיו למדנו פרק א', נטו על אדם אחד, ששמו אחש וראש. מעכשיו, פרק ב', יש פה את המילה אחש וראש, לא פעם ולא פעמיים, אבל בפסוק א', פרק ב', מובא סוף סוף ההסבר מי הוא מרדכי. ומרדכי מוזכר בן של בן של בן של בן של מי הוא. למה היה צריך לכתוב מרדכי בן יהיר, לא יהיר עם ה', וגם לא יהיר יהיר, אלא בן יהיר, בן שימי, בן קיש איש ימיני. למה?
רבותיי, טענו אחד-אחד, לא כולם במכה אחת. או, שידעו מה השורש שלו. זאת אומרת, שידעו מה השורש שלו, סימן שיש לו שורש טוב? מה אתה אומר? מי היה שימי? מי היה שימי? ושימי בן גרה, מה היה? אה? כללה אשר. מי כלל אותו? שימי. דוד מה עשה? אמרה לשר הצבא, אל תיגע בזה. כללה שהוא מקלל אותי, השם מקלל אותי, לא הוא. אנחנו, אם היינו יושבים על כיסא, או היינו אחשוורוש, להבדיל, אמרנו, נכון? והיום גם לאחשוורוש, אתה חולה נשים, הלכת עם אשת איש, עשית מעשה באישה אסורה, אז אני אומר, מה היה עושה? פרקו אותו. מה דוד אמר? אל תיגעו בו. הגמרא, מה אומרת? דוד המלך היה בעל מה? רוח הקודש. אמר, אל תיגעו בו, למה? בזמן שרצה להביא חמה, רצה להביא עצבים על דוד, דוד הסתכל עליו, מה ראה? איך אני אגע בו? זה השימי הזה. הולך לצאת ממנו, מרדכי היהודי שיציל את כל ישראל, לכן אל תיגעו בו. רצתה התורה להגיד לנו, איש יהודי. מי זה איש יהודי? איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו היה מרדכי. מי זה היה מרדכי? מרדכי היה בן יאיר, בן שימי, בן קיש. איש ימיני. מה זה איש ימיני? היה איש לימינו של הקדוש ברוך הוא, שכתוב ימין השם עושה חיל. זאת אומרת, בזכות מי, יש לנו הצלה לכל העם היהודי, בזכות מי? דוד המלך. דוד המלך, איך אומרים בחוץ, באוסו לא צריך לפרק אותו. מה, האשים אותו, הכפיש אותו, הקנית אותו, לא נגע בו. עכשיו שאלה כזו. יש פה גם תיקון, כותבים רבותינו בחכמי הקבלה. יש פה תיקון. עוד מעט יגיע שמו של הצורר, העם היהודי, אמן. אמן מה גזר? להשמיד ולאבד. להרוג ולאבד את כל העם היהודי. אמן הוא בן של מי? אגג. אגג מאיפה יוצא? המלאק. מי לא הרג את המלאק? האם דוד אהב את שאול? כן? תוכיחו לי. למה לא הרג אותו? יפה מאוד, יפה מאוד. צדיק, משנה באבות, מה שאמרת. האהבה שאהב דוד ויונתן, זה אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבתי אליך כאהבת נשים. בסדר? זה, יש כאלה שרוצים לפרש את זה לא נכון, פירשנו את זה כבר בשיעור הארוך, מה התכוון? עכשיו השאלה היא כזאת. שאול לא הרג את מי אמרנו? זאת אומרת, לא מחה את זכר המלאק. ואז יוצא אמן. דוד מה עושה? לא הורג את שימי. כדי שיצא ממנו מרדכי. דוד המלך, תראה מה זה חוכמה. דוד אמר, תראה מה זה. שאול לא הרג, לא מחה את זכר המלאק. יבוא יום אחד ממנו אמן. אם אני הורג את שימי בן גרה, לא יהיה מי שיציל את העם היהודי, ואז כל מה שיקרה, יקרה בגלל שאול. עשה ברוח הקודש לשם שמיים. השאיר את שימי שיבוא מרדכי ויהרוג את המן שנשאר משאול. מפה אתה רואה כמה קדושה בבן אדם אחד מצלת ומגנה על עם ישראל השלם. לכן צריך לדעת, יסוד גדול במגילה הזאת. כל המגילה זה אחד כנגד השני, זה כנגד זה, זה כנגד זה. והיא אומנת הדסה יסתר בדודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר, וטובת מראה, ובמות אביה ואמא, לקחה מרדכי לו לבת. אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן בן חולה וחולה וחולה, ועכשיו השאלה שנכנסת כזאת, תענו לי אתם.
אחשוורוש את מי מגדל בבית? רשע או צדיק? מרדכי את מי מגדל בבית? צדקת. זה עוד הבדל שמצינו. שמאחשוורוש יוצא שהוא מגדל בביתו, מגדיל בביתו, רשע. מרדכי מגדל בביתו, מגדיל בביתו, צדיקה, צדקת. עוד הבדל, שתבינו. כל המגילה זה להראות לנו מה המעשים של הרשעים בעולם, בעצם על אדם אחד, קוראים לו אחשוורוש. מה המעשים של צדיק אחד בעולם, וצדיקים בכלל, ועל צדיק אחד במגילה זה מרדכי. מה ההבדל ביניהם? גם המגילה רוצה להראות מה ההבדל בין ושתי, זרש. אנחנו גם קוראים בסוף המגילה, מבדילים בין ושתי וזרש לאסתר. ההבדל ביניהם תכף נלמד גדול. רק עוד טיפה להמחיש את הנקודה, מאוד מאוד חשוב לי, ואז נמשיך הלאה. הלאה, ושתי מה עושה במגילה? היא לא באה. על זה הוא הניש אותה? מה, אמר, לא באת, אני אביא עוד. נכון? מצד שני, מה מרדכי עושה? שולח את אסתר. לא באת, אני שולח אותך. זה מלא באגו. אמרתי לך לבוא ולא באת? תקבלי עונש. יבואו 100 במקומך. לא 100, יבואו חדשות, בסדר? זה כל כך אוהב את אסתר, להציל את עם ישראל, מה עושה? מוסר אותה. מפה אתה לומד עוד תכונה. מסירות נפש זה שייך לעם ישראל. אגו של, לא עשית מה שאמרתי לך, עכשיו אני אעניש אותך. זה אחשוורוש. הלאה, ושתי מה עושה? סעודה עם שחר ויין. עם תחפושות. מתחפשות כולם להשם ירחם. ואסתר איך הולכת? צנועה, חסודה, קדושה. זה ההבדל גם במלבוש, גם בין אנשים. אסתר לא שותה ולא לוגמת, ושם האנשים משתקרות ושותות, והגמרא אומרת, מלאות היו בעריות. לא פחות מהגברים. שזה עוד הבדל להראות לך בין נשות הגויים לבין נשות ישראל, בנות ישראל הקדושות. הלאה, עוד דבר אחד. אומר אחשוורוש לאסתר, מה בקשתך? וינתן לך. הגמרא רוצה להגיד לנו במגילה משהו פשוט. אחשוורוש לא אומר לאף אחד את הפסוק הזה, את המשפט הזה. אומר את זה דווקא לאסתר. למה? אם תענו על זה מה שאתם רוצים. למה אחשוורוש פונה לאסתר ואומר, מה בקשתך? וינתן לך עד חצי המלכות. למה? למה אומר אחשוורוש לאסתר, מה בקשתך וינתן לך? מה? אולי הוא רצה לבדוק אותה? לא, אבל איך הוא כבר מתחיל לחזור? אני יודע שהיא לא תבקש הרבה. יפה. כל התשובות פה נכונות. כל התשובות פה נכונות, שהייתה מידת צניעות שהוא זיהה בה, שכבר התחיל להיות בו עצם זה שהוא נדבק אליה, נהיה לו מין כזה איזשהו קדוש, כאילו, התעלה בקצת בקדושה יותר. זאת אומרת, הנדבק אל התמה, תמה, היוצא מן התמה, תמה. הרואה את התמה, נטמה. יפה, זאת אומרת, הוא צפה במשהו שלא היה לו לפניו. זאת אומרת, הוא הכיר משהו טוב. אומרת הגמרא לשבח אחשוורוש. פה מתחיל קצת שבח אחשוורוש. פה בסיטואציה הזאת, מתחיל שבח אחשוורוש. שבחו, מה שבחו? הוא ראה אישה שמגיע לה, אישה חסודה, צנועה, טובה. אישה במלוא המילה אישה. זאת אומרת, איך שאישה צריכה להיות, זו הייתה אישה. זו הייתה אסתר. ואז הוא אמר, מה בקשתך וינתן לך? מפה אתה לומד יסוד גדול לנו. לנו. אם יש לך אישה טובה, מה בקשתך וינתן לך? למה? אומרת הגמרא, ידע אחשוורוש על אסתר, שכל מה שתבקש יינתן לה. ובזכות שתבקש וינתן לה, יהיה לו לטוב לו. הוא ידע. אם אני אכבד את האישה הזאת, אם אני אקשיב לה למה שהיא רוצה, בסוף כל מה שאני ארצה יהיה לטובתי. בסוף הכל, מה כתוב במגילה? ונהפוך הוא. בזכות מה? בזכות אסתר. גבר שיודע שיש לו אישה טובה, גבר שיש לו בבית אישה טובה,
גבר שיש לו אישה שמחבט אותו, מעריכה אותו, שומרת עליו, מגנה עליו, דואגת לו. בקיצור, בשפה שלנו, מה שאין הרבה הרבה, היום לצערי בחוץ בדור שלנו, אישה טובה אשת חיל, אם יש לך אישה כזאת, אומרת התורה, תבוא אליה היום בפורים, תשאל אותה, מה בקשתך וינתן לך? תכבד את הבקשה שלה. למה? כי היא לא איזה כפויה טובה, איזה מריחסה מסריחה או לא יודע מה, או אחת שמזלזלת בך ולא מכבד אותך. זאת אישה שאתה נר לעיניה, אתה כתר על ראשה. אפילו אחשוורוש הגמרא משבחת אותו לעומת הגברים של היום. יש לך אישה טובה, אל תלזל בה. יש לך אישה טובה, שמור עליה. יותר מזה תגיד לה, מה בקשתך? והיא נתן לך. למה? אישה כזאת לא תבקש הרבה. לא ארמונות, לא זהב, לא אבנים, מרגליות ולא כסף, אלא בקשה מתוך רוח הקודש, שמה שיינתן לי זה משהו שחסר לשנינו. ועל ידי כך, שמה בקשתך וינתן לך, עד חצי המלכות, ניצל לך אחשוורוש, שבסופו של יום נעשה הצדק, ולא נגע במלוא נימה של העם היהודי. והיה מי ש... אומרת הגמרא, אתה יודע לאן אתה יכול להגיע? תבוא לאישה, תגיד לה, מה בקשתך וינתן לך? מה את צריכה? מה אין לך ואת רוצה? מה בא לך שיקרה עכשיו וזה יקרה? לא אכפת לי יותר מאף אחד, לא אכפת לי שהוא אינטרסנט וזה, ארוכה, אני רוצה לדעת מה את רוצה? אומרת הגמרא, אפילו נגזר עליו, מיום מוולדו. חס ושלום נגזר עליו מיום מוולדו. כל גזרה שנגזר עליו, הקדוש ברוך הוא הופך לו, כמו שבמגילה נגמר, ונהפוך הוא. עץ שהיה צריך להתעלות עליו, מרדכי, וכל העם להישחט, נתלה עליו המן ובניו. למה? מה בקשתך? וינתן לך. אפילו אחשוורוש ידע להעריך אישה טובה. אמת, אמת. תבין, תבין, איך קוראים לך צדיק? חיים, תבין. אתם יודעים כמה גברים לא מעריכים את האישה שלהם ויש להם אישה טובה. אני לא מדבר על אישה לא טובה. אני, תראה, אני יודע מה אני מדבר בשיעורים, אני בודק את עצמי מה אני אומר, אבל אני גם לא אומר דברים ש... יש יחיד ורבים הלכה כרבים. יש רוב ויש... אין הכל, יש רוב. ואני לפעמים נפגש עם אנשים, אני אומר לו, תקשיב, אני רואה זוגות. אני יושב עם זוגות. אני מדבר עם זוגות. אני מדבר עם אנשים. אני רואה איזה זלזול יש באישה טובה. אני רואה כמה לא מעריכים אישה טובה. כמה לפעמים אישה בוכה על משהו שהיא בסך הכל רוצה מבעלה. והוא לא, מתעקש לא. ואני אומר לו, למה? למה? יש לך אישה טובה. מה היא כבר ביקשה ממך? מה היא כבר רוצה ממך? מה היא כבר ביקשה? מה היא ביקשה עכשיו? תאילנד חודשיים? פוקט ו... מה היא רוצה? פקט? מה היא רוצה? מה כבר היא ביקשה ממך? מה הבעיה לקחת אישה? שאתה יודע, מגיע לה. וואלה, אתה יודע מה? אני חייב להגיד לכם משהו ש... אני בהתחלה היה לי קשה להבין את זה. כאילו לשבח את אחשוורוש בכזו רמה? הגמרא אומרת, לא טעה אחשוורוש בשפנה לאסתר ואמר, מה בקשתך וינתן לך, שידע שתהיה בקשתה לטובתו יותר מאשר לטובתה. יש לך אישה טובה, יא חביבי. זה לא איזה אישה יחסה. זה לא איזה אישה אוהבת את עצמה, נרקסיסטית. היא נרקיסיסטית, היא חולה על עצמה, כל היום מתה רק על עצמה, דואגת רק לעצמה, לא, היא כל היום דואגת רק לך, היא כל היום בראש שלה רק אתה, היא כל היום רק בשבילך, סביבך. מה הבעיה לבוא להגיד לה, מה את רוצה? מה חסר לך, תגידי לי. דע לך, מה שהיא תגיד לך שחסר לה, זה ההשלמה שלך. זה ההשלמה שלך. אתם לפעמים, אתה יודע, ארז, אנחנו לפעמים עומדים בסיטואציות כאלה, שאתה אומר לעצמך, אנשים קוראים את המגילה הזו. אנשים באמת שומעים את החזן מילה במילה להלכה. צריך לשמוע מילה מילה מי שקורא מתוך המגילה. ואתה באמת שומע, השתבח שם עולד. ואתה אומר, מה, אתה לא שומע? אחשוורוש אומר לאסתר, מה בקשתך? לא רק ביום הראשון. עוד פעם ועוד פעם. מה את רוצה? מה את צריכה? רק תגידי לי. הרי בסופו של דבר, אחשוורוש ניצל מרצח של שניים. לא צריך להגיד לכם מי הם, נכון? קראנו עכשיו במגילה, מי הם? איך?
רק ממנו ניצל? מי הציל אותו? בשני המקרים? זאת אומרת, מרדכי לא הודיע לו. מרדכי הודיע לאסתר, לא הודיע לו. בסדר? זאת אומרת, מה אתה עוד רואה? אישה שמה היא? כנועה לבעלה. מה אומר? אני מקשיבה לו. מה הוא מחליט? אני עושה. מה הוא אמר? אני מאמינה לו. בעיניים עצומות. לא כמו ושתי. ושתי עושה מה נוח לה. לפעמים גם לא מקשיבה. בואי, לא בא. את לא בא. זאתי, לכי, תבואי, תעשי, הכל מקשיבה. תראו כמה הבדל יש בנשות גויים לבין נשות ישראל. כל המגילה, אם הייתם שמים לב, זה הבדלים ביניהם לבינינו. הבדלים בין, בין כל הרשע ומה יש בטבע של הרשע לבין הצדקות, מה יש בטבע של הצדיקים. כל המגילה ככה, ארז. כל המגילה. כל המגילה זה להראות לך על המידות הרעות והמושחתות. זה, זה, זה עוצמות. האמן מזכיר כמה כסף הוא מביא וכמה שקלים וכספים הוא. יהודי אמיתי לא מזכיר כמה כספים ושקלים הוא מביא. יהודי עושה, לא מדבר. מרדכי עשה, לא דיבר. זאת אומרת, כל התוואים הרעים אתה מגלה בראשי ישראל. פה במגילה. והתוואים הטובים אתה מגלה בצדיקי ישראל. שמגיעה אסתר למלך, האם אומרת לו, מי, מה היא? ואין אסתר מגדת, מה? מה? מה זה עם? רגע, לא, עם זה לא מולדת? תסביר לי, אני לא מבין. עם זה לא מולדת? לא, אומר המגילה, לא מגדת עמה, הוא מולדתה. מה הכוונה? היא לא תגיד מאיזה עם היא באה, ומאיזה מקום, ובאיזה מקום היא גדלה, מולדת מלשון, המקום שבו היא גדלה, נולדה, גודלה. גם את זה היא לא אומרת. למה? טבע אישה צדקת, צניעות, שקט. אל תראי את הגדולה שלך, אל תראי מאיפה את, זה מה שיציל אותך. אל תגידי כמו אחשוורוש, שבא, עשיתי סעודה, הבאתי אנשים, שלחי בשקט. אל תגידי מי את, מה את, מי הלאה, שקט. הצניעות והפשטות מנצחת. זה מה שאין לה ראשי ישראל. אין להם פשטות וצניעות. כל המגילה, יבנה, אהובים שלי, כל המגילה הזו, זה הבדלים. אם מישהו היה שם לב לדבר הזה, זה, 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 זה עומקים יפים. זה דברים מתוקים מדבש. בסוף המגילה בפרק ג' כתוב, הרצים יצאו דחופים בדברי המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והאמן ישבו לשתות בעיר שושן נבוכה. מה זה לעיר שושן נבוכה? מה, הייתה במבוכה? בסופו של דבר, שימו לב למשפט, והמלך והאמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה. שאתה יושב לשתות במקום שאין בו קדושה ואין בו לשם שמיים ואין בו תארה ואין בו אהבה ואין בו רצון הדדי לטוב, בסוף יוצא שם נבוכה. בסוף המקום הזה יפסיד, ייפול, יתרסק. בכל מקום שאין יראת שמיים ואין אהבה אמיתית, המקום הזה עתיד להתרסק. כי לא כתוב פה, יושב המלך וישב עם כל שריסה וכו', יושב המלך והמן. במקום שיושבים רשעים, אוכלים ושותים, בסוף יהיה שם נבוכה. אין ברכה במקום הזה. אומרת אסתר, ותומר אסתר להשיב אל מרדכי, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים שם וצומו עליי, ואל תאכלו וכו'. מה זה לך כנוס את כל היהודים? מה הכוונה לך כנוס את כל היהודים? מי יודע להגיד לי? פשט, לך תאסוף את כולם. אבל שהיא אומרת לו, לך כנוס את כל היהודים, אומרת הגמרא, אמרה לו מלשון סמכה, בר, נתנה בו סמכות. אני סומכת עליך שרק אתה תצליח. תראה מה זה אישה צדקת.
מגדילה את בעלה עד כדי כך, אומרת לו, אני מאמינה בך. היום מצרך נדיר לראות, ארי, היום מצרך נדיר לראות אישה סומכת על בעלה ומגדילה אותו, למרות שכביכול לפי המגילה הוא עשה טעות. כן, לפי המגילה הוא עשה טעות, הוא בגללו צריכים לשחד כולם. אבל מה אומרת לו אשתו? לך כנוס את כל היהודים, אני סומכת עליך שאתה תעשה את הדבר הכי טוב, תכנוס אותם, תדבר אליהם, יקשיבו לך. אתה החיים שלי, אתה המושיע, אתה תציל את כולם. אתה מנהיג אמיתי, אתה אין עליך שבעולם, אני אין, סומכת רק עליך. תגידו לי, כמה נשים יש כאלה היום שלוקחת בעלה במקום כביכול הכי נמוך שהוא נמצא? במצב הכי קשה שיש בעולם, והיא מגדילה אותו. כמה? אני חייב לספר לכם משהו. לפני כמה שבועות ישבתי פה באיזה בית ביבנה. ויש איזה זוג שאני מאוד אוהב, שהבעל שנים על גבי שנים על גבי שנים עובד אצל מישהו. כן, שנים. התחיל אצלו מ-6,000-7,000, הגיע לאיזה 12,000, אבל עובד, מה זה עובד? 24/7. כל היום רק עובד, אבל עובד בשביל הבעל הבית שלו. בעל הבית מרוויח 100-200, לא אכפת לו. הוא אומר לו, רבנו, נשבע לך, שירוויח מיליונים, מגיע לו, אוהב אותו, לא אכפת לי. אבל אשתו יושבת מצד ממולי, ארז, ואומרת לי, הרב, זה לא הכסף. אני מרוויחה גם יפה. גם הוא מרוויח יפה, ליל ולא, לא חסר כלום. אבל הוא שווה יותר. הוא שווה יותר לא רק בכסף, גם בהערכה. ואני מרגישה שלא מעריכים אותו. על זה אני כועסת. על זה עצוב לי. כשאני מסתכל עליה ואני אומר, תגידי, את אמיתית? היא אומרת, אני לא רוצה שימשיך שם רק מסיבה אחת. לא כי הבעל הבית לא טוב, בחור טוב, אוהבים אותו. אני מרגישה שהוא לא מעריך אותו. שהוא כאילו רואה אותו מובן מאליו. שכאילו לא משנה מה מומי. אתה השפוט שלי. אני לא מוכנה לזה. ידיים זהב, לב זהב, ישר והגון, בעלי מלאך על שני רגליים. אני לא רוצה שהוא יעזוב כי שם ירוויח במקום אחר יותר. מצידי שירוויח פחות, אבל שיהיה במקום שיעריכו אותו. השם עדי, אני הייתי מדמעות בעיניים. שהיא חתמה לי את הנושא שיחה, היינו שעה, ישבנו אני, היא, הוא, ועוד איזה חבר שלו. היא חתמה לי את הנושא הזה שיש נשים בעולם הזה, לך כנוס את כל היהודים. אני סומכת עליך. נכון, אולי ימים שלא תעבוד, אולי ימים שתהיה בבית, אבל יום אחד תבין שאתה שווה יותר, מגיע לך יותר, ואתה מה מגיע לך? שיעריכו אותך. נכון, איילוש? תהיית איתי שם. אם יש לך אישה כזו, רק תבוא, תשאל אותה. מה בקשתך? ינתן לך. אני מודה, זכיתי לאישה כזו. מה הבקשתך? אישה כזו מגיע שתבוא, תגיד לה, מה הבקשה שלך? ינתן לך. הכל יהפך לזכותך. וואלה, אתה צריך להגיע למצב בחיים שאתה יודע, בסופו של דבר המגילה הייתה צריכה להיכתב על מרדכי היהודי. כי מרדכי עשה את כל הפעולות. נכתבה על אסתר, כי אסתר בסופו של דבר עשתה רצונו של מרדכי, שעשה רצונו של השם, וגדול העושה או המעשה. גדול העושה או המעשה? גדול המעשה מן העושה. עשה את הכל מרדכי. המעשה עצמו ממסרה נפש בסוף. אסתר. דרך אגב, אני קצת לא בסדר, אבל איבדתי את הסדר מהכיף של השיעור איתכם. שרה התעברה בגיל 90. הימים של הדם של האישה נגמרים בגיל בערך 48-52. אם אין דם, אי אפשר להתעבר. נכון? אסתר כתוב במגילה שחזרו לאדמים כי הוא רצה נערה בתולה ויפת מראה. זאת אומרת שמפה אתה למד ששום רופא בעולם לא קובע כלום. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא מחזיר דם,
עושה לאישה דם, ובימים של הדם היא מתעברת גם בגיל 90. למה? אחשוורוש, הגאוותן לא היה פרייר. הוא עשה את המהלך, אני לא יכול לספר פה, כי יש פה ילדים, לכן שאלתי אם יש ילדים. דו לכם, לא היה פה ילדים, הייתי מביא פה מהלכים מתוקים מבפנים, אבל אני יודע את מקומי, יש פה ילדים ולא מתאים, ויש פה גם נשים. אבל מי שלמד את הגמרא, איך בודקים את האישה עם ו... עם החביות וזה, והעניין, אז אומרים שאחשוורוש ידע את העניין הזה. אז כן הוא בדק, כי כן הוא רצה את העניין הזה, והקדוש ברוך הוא החזיר לה את הדמים שלה. מפה אתה רואה שלא היה לה דמים, כי מרדכי, מזה שלקח אותה כביתו, בסופו של דבר גם חיתן אותה. בהתחלה הייתה כביתו, ואז חיתן אותה. אז אומרת התורה, איזה זוגיות היא הכי מוצלחת? בואו תשמעו. אומר הרואה באשתו כביתו. אל תקרי ביתו, אלא תקרי ביתו. האישה זה כל הבית? אתה בא הבית, אתה תעשו... אם תעשה מכונת כביסה אחת, הבגדים הלבנים יהיו ברודים. קם בבוקר לעשות שניצל, יוצא לו סטייק פארק. לא, קרה לך. גבר, הדבר הכי שהוא יודע לעשות זה ביצים. וגם בכל, גם, כן. ביצה קשה, הוא עושה אותה ביצה קלה, עוד טיפה לביצה קשה, כבר אין ביצה. לא משנה. האישה זה עיקר הבית, עקרת הבית. אומרת, אל תקרי ביתו אלא ביתו. גבר שרוצה להצליח עם אשתו ולעשות אותה מלכה, אתה יודע, הרבנית אמרה לי, הרב, אני רוצה שתגיד לכולם שבעלי עשה אותי מלכה ועשיתי אותו מלך. מה התנאי לזה? שאתה רואה בבת, באשתך כבת שלך. בבת אתה יכול לפגוע? אם מישהו יפגע בבת שלך, מה תעשה? חריקירי. איץ' ניסנצ'י. את פה ליטל את פה. וואלה, אני רוצה שהוא יבוא היום ויגיד לך מה בקשתך ויינתן לך. ואת אומרת לו פורים אצל הרב. מה? הוא חייב. מה זה? תראו, נהיה לי אדום כפרה עליו. ואז מהפורים אצל הרב השתבר שמולד, אני לא יודע איזה רב היא מתכוונת, אבל אם זה רונן אצלי, אוי אוי אוי, מה בקשתך ויינתן לך? ושם השתבר ש... איך הרי אמרת היום? הם יבואו לפה בפורים, ופה בעזרת השם יהיה השתבר שמולד. אין, הוא חייב לבוא עם אישה כמו ליטל, מה בקשתך ויינתן לך? היה לי אם הייתה לו אישה אחרת, כל אישה. הוא היה קופץ מהחלון. מה? אייל, איש מיוחד, הוא צריך את הדג שלו בשבת. אין דבר, תיתם, אין תיתם, אני רק של אשתי. מה, איש, דבר שנעול, נעול כזה. לך תוציא אותו מה... שאל נעליך מעל רגליך, הוא עוד לא הגיע לדרגה של... אבל מחר זה הניסיון שלו, מחר. ארז, תן לו מילה, מה? תעשה לו לחץ, ארז. עוד שאלה. למה אסתר ביקשה פעמיים שיבוא? למה ביקשה שהמן יבוא עוד פעם? למה? מה? אתה קרוב, אבל זה לא התשובה. טוב מאוד, חיים שלי, צדיק שלי, אתה צודק. היא ראתה אותו שמח, היה בטוב לב. אדם בשמחה, אפילו שהוא רשע, אי אפשר לנצח אותו. מה נאמר עליו אחר כך? אבל... וחפוי ראש. מה זה אבל חפוי ראש? עצוב. ראתה שהוא עצוב? יאללה, תנחית עליו מכה. למה אדם עצוב אפשר לנצח אותו? אדם שמח אפשר לנצח אותו, אפילו הוא רשע. אל תיגע באדם שהשעה משחקת לו, אפילו רשע גמור. אתה תפסיד לו. למה? עכשיו השעה משחקת לו. הכל הולך לו, אפילו הוא רשע. חכה ליום שהוא יהיה עצוב. אפשר לפרק אותו. שמח, אי אפשר לגעת בו. הלאה. הנה. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. וקירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. מה קרה? הוא לא קיבל, מה הוא לא קיבל? כבוד! מפה אתה רואה, אדם שלא מקבל כבוד, משתגע. מי זה משתגע שלא מקבל כבוד? רשע.
אני יש לי באיזה בחור, הוא המפקח של אבא שלי באיזה בניין, שעושה לאבא שלי עבודה. והוא ממש, הוא לא היה אף פעם בשיעורי תורה, בשיעור שלי הוא היה בראש פינה אצל שמחה ובניו, רחם שמחה ובניו. והוא שראה אותי, אומר לי, מההתחלה אמר לי, איך לקרוא לך, רונן או הרב? אמרתי לו, רונן. כיף להיות רונן, עזוב אותך הרב, עזוב, זה בשיעורים, לשעה שאני נמצא. אז מישהו שאל אותי, גם, למה הוא קורא לך? אמרתי לו, זה הכי כיף. הכי כיף, שהוא מרגיש איתי חבר. שהוא לא מרגיש נעול. מה אני מחפש כבוד? באמא שלך אמרתי לו, מה אתה משוגע? מה, מרדכי נפגש לו, קראו לו רבנו? אדם שקוראים לו בשמו, בלי התואר שלו והוא נפגע? אמן. יש כאלה כאן כמה, אני מכיר. יש, יש. גם מפרס. מלא בגאווה. מכפישן, לא אוהב רבנים מצליחים. גם התלמידים שלו מלאים בגאווה. לא לחינם הלך זרזיר אצל העורב. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. לא הבנתי. נדדה שנת המלך? נדדה שנת המלך? מה הכוונה? מה זה נדודי שינה? מי ידע לענות לי על זה? רבנו, מה זה בלילה הוא נדדה שנת המלך? יפה, לא נרדם. לא נרדם. אומרת הגמרא, למה לא נרדם בלילה ההוא? שימו לב, אנחנו פרק ו'. דילגנו על 99% מהמגילה, כן, אי אפשר ביום אחד. אבל למה נדדה שנת המלך בלילה ההוא? מחשבות. זאת אומרת, מחשבות גורמות לאדם לא להירדם. זה מה שאתה אומר, נכון? אוקיי. הלאה. מי אומר תשובה אחרת? חם, חם, הוא לא... לא, חזק בתורה, אל תראו אותו ככה. מה, מה? יפה מאוד, יפה מאוד. התשובה היא כזאת. בלילה הוא נדדה שנת המלך. למה? ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים בפני המלך. עכשיו הקדוש ברוך הוא בלילה הזה, כביכול, השם לא נרדם. כן? לא ינום ולא ישן. שומר ישראל. אומרת הגמרא, פה מדובר היה על המלך, על הקדוש ברוך הוא. ובלילה הוא נדדה שנת המלך. הקדוש ברוך הוא ממש בלילה הוא היה תרוד מאוד. למה היה תרוד? מה יש מיד בפרק ו' במגילה? מה יש מיד? מה יש מיד? נו, נו, נו. מה? לא, רבותיי, פרק ו' במגילה, קראתם היום. כבוד הרב, קראתם היום, מה היה שם? לא, זה מיד בפסוק השלישי, אם אני לא טועה, כתוב לי שהאמן אומר לקלוט את מרדכי. לא? אין לי את זה פה פשוט. אלא מה, אשר הכין לו. נכון? נו. אז למה הקדוש ברוך הוא נדדה שנתו? למה? עד עכשיו הקדוש ברוך הוא לא היה ער, מה? מה, ישן על כרית של אירופלקס? ויסקו. תקשיבו לתשובה היפה. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא ראה גזרה שהולכים לגזור על מרדכי. מה עשה מיד הקדוש ברוך הוא? מה כתוב? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לכו תביאו לי רגע את כל הזיכרון שלו, את כל האחורה שלו. שראה את כל האחורה שלו, ראה כמה בר זכויות הוא, והקריא הקדוש ברוך הוא, אומרים רבותינו, הקריא למלאכים, המקטרגים. הקריא למקטרגים שבשמיים, הקריא להם את כל זיכרונות מרדכי, כמה היה נאמן וחביב וענה וצנוע, ואחד שנאמן לקדוש ברוך הוא, ואחד שעושה רצונו של השם יתברך, ומכבד ומכובד ואהוב ונאהב ונעים ונחמד וחביב ובעל דרך ארץ, והקריא להם את כל הזיכרונות שלו, ומיד אומרת הגמרא, נדדה שנת המלך, כי הגזרה שתבוא על מרדכי לא תוכל לעולם להתקיים. רגע לפני שרוצים להפיל אותך לאיזה מקום ארז,
רגע לפני שרוצים לגזור עליך גזרה קשה, ולהביא את הדין למצב של הנה העונש, עם הפטיש של השניצלים של השופטים, גזר הדין נגזר, רגע לפני שהשופט גוזר גזר הדין, אומר הקדוש ברוך הוא, רגע לפני אני רוצה רגע להראות לכולם שהוא זכאי, שהוא נקי. איך? בוא נראה את כל העבר שלו. ואז מתבטלת הגזרה. מתבטלת הגזרה. לכן לפני זה כתוב על הצדקה שכביכול המן והחשברוש עשו ביחד. למה? כי ידעו שהצדקה תנצח את כולם. הצדקה תנצח. הקדוש ברוך הוא פתח את הספר זיכרונו של מרדכי וראה כמה צדקה הוא עשה. מה היה שם? גידל ילדה יתומה בביתו. וכל המגדל ילדה יתומה בביתו, חוט של חסד שורה עליו, ושמירה והגנה מהקדוש ברוך הוא עליו עד סוף ימיו. אי אפשר לגעת בו. גידל ילדה שלו שלו בבית. זה יותר מכל הצדקות. לא שלו וגידל אותה. בעזרת השם, השתבח שם הולד, אשרייך, אשרייך, אשרייך. הכיסוי פה? אז יאללה, יאללה. יאללה, נו, תעזרי לה. יאללה. אין, כמו אסתר המלכה, אין. מגיע לה, מגיע לה. אדוני. אשרייך, אשרייך, אשרייך. השתבח שם הולד. היא יושבת ליד מישהו שלפני חודשיים קיבלה כיסוי ראש. השתבח שם הולד. מאוד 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 השתבח שם הולד. מה בסוף הסוף של יהודי שמקיים את כל התורה? ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, תכלת, חור ועטרת, זהב גדולה ותחריך והעיר שושן צהלה ושמחה. קצת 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 על מה ש... ימשיך עוד. זה קצת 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 על מה שלמדנו, ככה קראנו היום ונקרא בבוקר. ממש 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 קצת. אני רוצה רגע לגעת בעוד נקודה לסוף השיעור הזה, רגע לפני שנסיים ויצא. קהל קדוש, הלוואי שאחרי מה שלמדנו, ובאמת אני באמת סתם איך אומרים, דגדגתי, זה דגדוגים, זה היה ליטופים קטנים מהרבה חיבוקים שיש פה. זה באמת באמת באמת, אני אומר לכם, לא, זה לא גרם מיטון שיש במגילה. בין הרשעים במגילה, לבין הצדיקים במגילה, על מידותיהם המושחתות לעומת מידותיהם הטהורות, על התוואים, השוני, ההרגלים, המסירות נפש. גם אתם, גם אני, הבחן את עצמך אחרי השיעור הזה. אני אחשוורוש? אשתך פעם אחת לא עשתה לך זהו, אני משתגע עליה? זהו, מוחק אותה? זהו, פעם אחת שהייתה אי הבנה, או לא משנה מה הייתה אתה, זהו. אני גומר אותה, אני אחש וראש. עד עכשיו זה היה קצת להראות הבדלים. נכון, שעה שלמה לקח. אבל מה למדנו? מי אתה אחרי השיעור? אחש וראש, אמן או מרדכי? אז אשתך שכחה להדליק את הפלטה. זהו, להתחרפן עליה. אז היא היום, לא יודע, לא הספיקה לעשות משהו, הייתה עייפה. אז מה, להתפוצץ עליה? אתה אחש וראש. זהו, אתה בדיוק אחש וראש, אין בינך לבין אוף שום הבדל, הוא יותר טוב ממך. הוא עוד שאל אותה, מה בקשתך וינתן לך? הוא כיבד אותה. אתה יוצא לעבודה, אתה יוצא לעבודה, מסתכל על כולם, או שאתה מעניין אותך רק אשתך? הולך מרדכי, בחצר המלך, הוא רואה את כל אנשים. אומרת הגמרא, לא את כל אנשים. והיה מסתכל על אסתר, בוחן אותה לראות שהיא שמורה, שהיא בסדר.
אני בא לעבודה של אשתי, אני בא לשמח אותה, לבקר אותה. כשאני בא אליה לשם, אני רוצה להראות לה ליד כולם, אתה פעם אחד עשית את זה? באת לעבודה של אשתך, אתה בא אומר, רציתי לבוא ככה, לראות אותך, להגיד לך שאין אישה כמוך בעולם, ליד כולם עשית את זה? מרדכי עשה את זה, הוא הלך לחצר אנשים, הוא הגיע לחצר של אנשים, והוא בא ואיש יפה תואר, אומרת הגמרא, יפה תואר וטוב מראה. הסתכל על מי, בא לחצר אנשים, הביט באסתר, אומרת הגמרא, מפה אתה למד שבא להרים לה, לפרגן לה, כל מי שלא תהיה כאן, כל מי שמתחרה, למצא חן בעיני המלך, את מוצא חנת בעיניי כל החיים, רק את. אתה פעם באת לעבודה של אשתך, נכנסת לאמצע שיעור שלה, לכיתה שלה, בגן שלה, ואמרת, אני באמצע הישיבה שלה, ורצה להגיד, באתי רק להגיד לך, שאתה אישה הכי טובה בעולם, להתראות. עשית את זה? היית מרדכי או אחשוורוש? לא ענית לטלפון. לא עשית מה שזה? אין בעיה. שבוע חוסם אותה. איזה משוגע. מי משוגע? הוא שוגע. איזה משוגע. איזה התחרפנת. יש לך צרה, לאן פנית? לדתות אחרות? לעובדי אלילים? ליודעי עתידות? או שהתלבשת שק ואפר. צום, תענית, תפילה. מי אתה? כל המגילה זה השאלה, האם אני מרדכי או לא? אנחנו מחר עד לא ידע בעזרת השם. להבדיל בין ארור לברוך. מי אתה, אומר השם? אתה עושה מחר איזה מצווה, מה אתה עושה אותה? בסתר או בגלוי? מרדכי גידל את אסתר. אם הוא היה פעם אחת מראה אותה, היה אומר, זאת אני גידלתי אותה, זאת, אני עשיתי מצווה, תנו לי כבוד, זאת, תנו לי, תקראו לי רבנו. לא, אתה לא מרן ולא רבנן. אני מרדכי היהודי הפשוט, אבל הפשוט הזה יוצא ממנו כל התורה. אל תחפש כבוד, תעשה דברים בסתר. למה? העושה מצוות בסתר הקודשה ברוך הוא משלם לו בגלוי. אומר השם, אתה רוצה רק את התודה שלי? רק את התודה שלי? רק אני? רק את התודה שלי? חכה, איך אני אודה לך? אתה רוצה כמו חשברוש להיות? הכל שופוני דרדס? אין בעיה. רוצה להראות, אני עשיתי? אני? יא ערב רב. זה אומר הגר"א הקדוש באבן שלמה. על הערב רב. על החמישה סוגים האלה שבונים בתי כנסת למען כבודם. למען שיכבדו אותם. לא, תבנה להשם. תעשה מצווה, תן אותה להשם. החפץ חיים שהיה באיזה בית כנסת שאספו כסף אבן פינה. אספו, בא אחד אמר, אני כמה חסר, רבנו? אמרו לו 300,000. אמר להם, הכל עליי. מה? באמת? כן. יו! ימים, תחילה שלו שירים. בא לו החפץ חיים, אמר לו, אשריך צדיק. רגע, אני לא אפריע, רוצים לצלם אותך, תחייך. תחייך, זה. אמר לו, שומע? אמר לו, כן. כל הכבוד, באמת. אומר לו, דרך, אבל כל הכבוד שקיבלת עכשיו יישאר רק כאן. חוץ מזה לא נשאר לך כלום. אמר לו, למה? אמר לו, תראה איזה כבוד קיבלת. מה נשאר להשם לתת לך? אומר, זה שנתן 300 בשקט, יש לו יותר כבוד בשמיים ממך. כשמספר את הרבנית מזל על בעלה, איך היה, איך אומרת, החז"ל אומרים, אמור מעט ועשה הרבה. מי שמדבר הרבה לא עושה כלום. מי שלא מדבר בכלל עושה הרבה. הלוואי שנהיה מאלה שמדברים מעט ועושים הרבה. הלוואי שלנו סדר עדיפויות תמיד. הלוואי היה לו שאני אומר את זה לעצמי, אני אומר את זה לילדים שלי. הלוואי שברגע שיש לנו אבא טוב, אמא טובה, אישה טובה, נעשה את מה שהכי טוב להם. אישה טובה, תשאל אותה מה הכי טוב לך. איפה את רוצה ללכת?
איפה את רוצה להיות? עם מי את רוצה? מה את רוצה? תאמין לי, בסוף תראה שזה לא טובתך. במיוחד שיש לך אישה טובה. אישה טובה זכתה לבינה. אישה טובה זכתה לבינה, היא לא טועה. אנחנו עושים דברים, היא יודעת איפה לעשות, מה לעשות נכון. במיוחד שיש אישה טובה. היום זה מצרך נדיר. מצרך נדיר, ואם יש אותו צריך לשמור עליו. לכן קהל קדוש, לא משנה מה קורה, תמיד להגיד תודה, כמו ככה על מי שעשינו עליו שיעור, לא להתגאות על אחרים, לא להחשיב את עצמך מעל, לפרגן לכולם. אני אומר, ארז, מלפרגן לא מפסידים. לא מפסידים, לא מפסידים. אני אומר לך, אני ראיתי אנשים בחיים שלי עם כובע וזקן, שכנראה 40-30 שנה דורשים דרשות. אני ראיתי את זה מהצד. נכנס רב, בחור צעיר, לבית כנסת שלו. הוא ראה מאות אנשים. מאותו יום נתקף שנאה אליו, על כלום. על כלום. במקום לפרגן. ואז גם הוא יפרגן לו. אתה מבין, פרגון רודף פרגון, רודף פרגון, מרים פרגון. אבל כשאתה נכנס לאיזה גאווה, לאיזה קינה, ואתה רוצה להפיל בן אדם שלא עשה לך רע, בסוף הוא יישב על הכיסא, והוא יתחיל לפרק אותך בצדק. וואלה, אני בא, אני רואה בן אדם רק אתמול, אני מפרגן לו, שיהיה לו מה שיצליח. אף פעם נר שדולק, ואיתו תדליק עוד נר, לא יחבא את הנר הקודם. כולם נדלקים, כולם דולקים. אתה דולק, תדליק אותו. מה, אתה מתקבע? כולם דולקים. ראית פעם? אני, אם הייתי יכול לייעץ לראש ממשלה, הייתי מייעץ לו, פרגן כמה שיותר, יפרגנו לך. אל תנסה להוריד אנשים, בסוף הם יורידו אותך. אם אתה תנמיך מישהו, ותנמיך מחר, תנמיך מחרתיים, תנמיך, תוריד, תשפיל, יגיע יום. אלה שהנמכת אותם, הם יהיו אויבים שלך. כתה כמה שנים אני שותק פה לאיזה סמרטוט שנמצא פה ביבנה. שנים אני שותק. שנים מכפיש, מדבר, לועג, אומר לאנשים, אל תשמעו, כן תשמעו. שנים, ארז, אני לא מדבר מילה. אבל הבן אדם עבר את השיעה. הדרדסון הזה מפרס עבר את השיעה. בחיים שלי לא ראיתי בן אדם קנאי, אז פנים, מכפישן ומסריח כזה, שמתאה פה אנשים. אומר לנשים, מחר תתחתני עוד שבועיים חתונה, הנה את בהיריון, והיא כבר 4 שנים לא בהיריון. אתה מבין? אחד כזה שמתאה אנשים, אחד כזה שמתגל אנשים, אחד כזה שמכפיש רבנים. מזל שהיו אנשים פיקחים שלא שמעו לו. בא לי בן אדם אצל... בא לי בן אדם לפני חודש פה ביבנה, אומר לי, רבנו, אני 3-4 שנים הייתי מכור לשיעורים שלך. אני שומע אותך בלי הפסקה. הייתי מכור לשיעורים שלך. היית מחזק אותי בתקופות הכי קשות. אייל, תעד לזה. תעית איתי. אני 4-5 שנים, רבנו, דבוק בך. נכנסתי יום אחד לאיזה מקום, המישהו הזה אמר לי, אל תשמע אותו. שאלת עולם, אמר לי, אל תשמע אותו. מה עשיתי לא בסדר, אל תשמע אותו? חוץ למסור נפש ולנסוע 400 קילומטר ביום, מה לא בסדר? אבל הקינה, למה? הוא 30 שנה יושב הדרדסון הזה. מלמד כנראה את אותם 40-50 גאוותנים, שכל מי שנכנס בלי גאווה יוצא. רק מי שכמו הוא נשאר. והוא רואה בן אדם שדורש שנה, שנתיים, באים לו 400-500 איש ביבנה, הוא מתמלא בקינה. אז אתה קנה, השתוק, ההפך. ההפך, אם אתה רואה בן אדם שמצליח להחזיר בתשובה, או מצליח לקרב, מה זה משנה מי מקרב? וואלה, אם אני יודע שהרב מקרב אחד, אני אחמיא לו 24 פעמים בשנייה. מה הבעיה? ההפך. מה הרצון שלי, כבודי או כבודו? אם הרצון שלי כבודו, מה אכפת לי? מי גרם לכבודו? אני צריך לשבח אותו. אבל אם אכפת לי מכבודי, אז אני צריך לפרק את כל מי שעושה, אתה מבין? אבל אלה שבאים ומדברים עליך, מה שמקרים בזה? נכון. אבל שזה מגיע לאנשים טובים, טובים, אתה יודע, ההוא שאני מדבר איתו שהיה איתי ומייל אמר לי, אני הפסקתי לשמוע אותך. אומר, עד עכשיו שנפגשנו פה, אני לא הייתי שומע אותך. עכשיו אני אחזור לשמוע אותך. עכשיו שהכרתי אותך בבפנים שלך ומי אתה, וישבתי איתך 1.5 שעות, אני ממש רוצה לבקש, עם דמעות בעיניים, ביקש ממני סליחה. אמר לי, אני מצטער. אני מתנצל בפניך, אני מבקש סליחה, תמחה לי. אמרתי לו, מחול, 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 מה לעשות?
שהשטן פותח את הפה שלו, גם האדם הכי טוב נגרר. אם הוא היה מדבר עליי שאני מכוער ולא יפה, שאני לא יודע לדבר ואני לא יודע להיית אותיות, הייתי שותק. למה? אני גדלתי בבית שמדברים רק רוסית, אני לא יודע דקדוק כמו שצריך עד היום, לומד עדיין. אם היה מדבר עליי שאני לא יפה ויש לי קצת אף כזה, זה הייתי אומר לו, יאללה, בסדר. אני, שיבזה אותי. אבל את התורה שאני עומל עליה 16-17 שנה, אני ימים ולילות לא ישן כדי... אודיו, תראו, תראו, השתבח שמולד בסוף, תראו, השתבח שמולד ביבנה. בחיים שלי לא דרשתי דרשה ביום פורים, ערב פורים. פעם ראשונה, כי יש פה אישה שמאוד אוהבת... שתבינו, זאת שעכשיו אני עושה שיעור למענה, למען בעלה. ביום שבעלה נפטר, היא נכנסה לאלמנה, התאלמנה. היא אומרת, הדבר היחיד שהציל אותי, היחיד שהציל אותי, זה השיעורים שלך. אם לא השיעורים שלך, אני לא יודעת איפה הייתי היום. כל שיעור שלי ראשונה לשמוע, היא גרה בארצות הברית בניו ג'רזי. אישה בת 75, אלמנה, בת של קדושים, אשת הרב לניאדו, משפחה של קדושים. אתה יודע, אתה אומר, אתה יודע כמה השיעורים האלה מצילים? אנשים מתקשרים אליי, אם לא השיעורים שלך, אני לא הייתי כאן היום. ויבוא איזה אחד, שמשהו ב-40 שנה, אנשים בזיכוי הרבים של ערב אחד עשו, הוא יזלזל באנשים? אז אתה יכול לזלזל בי אישית, אבל בתורה, למה לפגוע? כי אתה קנאי. לכן, קהל קדוש, אני באמת אוהב אתכם. אני מודה לבעל המקום הזה, לרב של הבית כנסת. אני מודה לגבאי המתוק. אני מודה לאייל יהודה דנינו, כפר עליו, שאהוב ליבי, וידיד נפשי, ואהבת חיי. אני אוהב אותו אהבה גדולה, אני לא יכול להסתיר את זה. ואני מודה לכולכם שלמרות שיצאתם מהמגילה, ועוד כמה שעות צריך לקום למגילה שוב, למרות זאת, באתם לשיעור, זה לראות אתכם ככה, באים לשיעור תורה ביום כזה. אני אומר לכם, לא האמנתי שיהיו פה אנשים. ולראות את כולכם ככה לכבוד התורה, זה ממש מרגש ומשמח. אם מישהו נפגע ממה שאמרתי לגבי אותו קונדסון, אז אני לא מתנצל על זה ולא מצטער על זה. ואם בגלל זה מישהו יפסיק לשמוע אותי, הוא גרם להרבה להפסיק לשמוע אותי. אולי אחרי זה יפסיקו לשמוע את החלאה הזה, ויבינו שחוץ מכינה ושררה וגאווה, אין בחלאה הזה כלום, כי שתקתי הרבה שנים, ואין לי בעיה לשתוק. אבל שזה גורם מאנשים שמתחזקים ומחדירים בעצמם אמונה, ולא מתאבדים, ולא נופלים, ולא נגמרים מהשיעורים שלי, יבוא אחד ויעצור את זה, אני לא יכול לתת לזה לקרות. צריך להיות, יש מצווה להיות תיאורים מהשם ומישראל. אי אפשר לשתוק שנים על הכפשות ועל המצאות, שלא היו ולא נבראו. מילא, אני אומר, תבוא, תגיד לי דבר אחד רע שעשיתי, מוסרית, הלכתית, תבוא, תעמיד אותי על הדין. תגיד לי, עשית לא בסדר. תביא לי ראייה, הוכחה, עשיתי לא בסדר. נגעתי במה שלא שלי, לקחתי מה שלא שלי. תגיד לי דבר אחד שעשיתי שהוא לא הלכתי או לא מוסרי. תגיד לי. אני מוכן להתנצל, לבקש סליחה, לשמוע, לקבל. אבל תגיד לי. סתם כי אתה מקנה, אתה מפרק בן אדם? סתם כי אתה מקנה, אתה מכפיש בן אדם? איזה תעוזה צריך להיות בן אדם שיש לו מערכת שלמה, מנגנון של מאות אלפים של צופים ביום, בכל הערוצים, ילדים, משפחה, בית. אתה לא פוגע רק בה, אתה פוגע בכל המערכת. אתה מכפיש בן אדם, אתה מכפיש את האבא ואמא שלו, את סבא וסבתא שלו שיפגעו, את הילדים שלו, את הנכדים שלו, את הסובבים שלו, את המערכת, את הארגון שלו, את השיעורים שלו. מי אתה שככה פעם אחר פעם תרחיק מי, מה זה? הגיעו מים עד נפש. יש אנשים שצריך לסתום את הפה שלהם, כי אם אתה לא סותם להם את הפה, ממשיכים. ואני לא מאחל לו שיקרה לו משהו. יקרה לו בלי שאני אאחל לו. אני מבטיח לכם, התורה שלי זה לא תורה של בבות, ולא של כסף. זה תורה של לשם שמיים. זה תורה שנשארתי ימים בלי 100 שקל בכיס שלי. שנשארתי בלי רכב לנסוע בו. ארז, מי כמוך יודע. זה תורה שהייתי מגיע לשבת ולא לי 50 שקל לעשות שבת. בזמן שרבנים, בבות, חרטות, אלה שמחתים את עם ישראל, עשו שבתות ל-50 תלמידים ב-40 אלף שקל מכסף שלו שלהם. נוסעים על מטוסים פרטיים. אני הייתי יושב 72 טיסות ב-10 שנים. יושב בכיסא ככה, מצומצם, כמו צימוק, 12-13 שעות טיסה, עם 6 מזוודות לחלק לאנשים טליתות, ציציות, דיסקים במתנה.
לשם שמיים מהכסף שלי הפרטי. אתה תבוא ותלכלך. אתה שלא עשת גרם מטונות שזכינו לעשות שהשם זיכה אותנו. הגיעו מים עד נפש. שתקתי עד עכשיו, לא מעכשיו יותר. לא לכאלה סמרטוטים, דרדסים. תודה, חיים שלי, חיים. חיזקת אותי, רק תראה לי את העץ. יבנה, אחרי השיעור הזה, רק דבר אחד אני רוצה. באמת לא הרבה. אני באמת סיימתי. פשוט שתצאו מפה במטרה אחת. איך אני הופך להיות מרדכי היהודי? פשוט. לא צריך להיות רב, ולא צריך להיות רבנו, ולא צריך להיות קדושנו ותפוזנו ולימונדה. צריך להיות יהודי פשוט. מרדכי היהודי. גם שאתה ברד, תכבד. גם שאתה בא למטה, תאמין. גם שאין לך כלום, תאמין שיהיה לי הכל. גם שהכל חשוך, תאמין שיהיה לי אור. כי יושב בחושך, אדוני אור לי. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. תהיה כמו מרדכי. פשוט, מכבד, מעריך אנשים. זה יהודי. מידות ודרך ארץ. לפני כיפה, זקן, להיות ראש כולל, או להיות ראש הנחש או החש וראש. תהיה בן אדם עם לב. לכן מוזכר הראש ולא הלב שלו. כי למרדכי היה לב, וזה היה לו רק ראש, כי רצה להיות למעלה, ומרדכי היה מוכן להיות למטה, אבל מלמטה הפך להיות למעלה. הלוואי שאת זה למדנו היום כולנו בשיעור. והלוואי שזה השכלנו והבנו היום כולם בשיעור. תעריכו אנשים טובים. תכבדו אנשים שצריך לכבד אותם. תהיו עם מי שצריך להיות. ותעשו למען מי שצריך לעשות. והכי חשוב, פשוט תהיו אנשים פשוטים. תהיו מרדכי, אתם תהיו אסתר. כן. מחול, מחול, מחול. מחול, מחול, מחול. מחול, השם עדי מחול, אני מחלן, מחול, מחול, מחול. אבל אם היית בגדר של אותו דרדס מפרס, הייתי... קהל קדוש, אוהב אתכם. תודה רבה על הכל. ברוכים תהיו בכל הברכות. אני גם אוהב אתכם. כן. מה זה לה פמיליה שמה? כן, כן ליטל אחותי היקרה, כן. מה אני יכול להגיד לך לא? תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת אברהם בן מזל, הבעל של מזל הניאדו, הרבנית הצדיקה, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.